אז בואו נדבר קצת על פייסבוק, חברים, פייסבוק קופצת לנו בשבע וחצי אחוזים, שימו לב לדבר הזה. אומייגאד. Oh תראו מה היא עושה לנו בתיק. שימו לב לפייסבוק, את ההחזקה הגדולה ביותר בתיק שלנו, ועכשיו היא החזקה יותר גדולה. מתחילה להיות, שימו לב לפייסבוק. אנחנו כרגע עם רווח של 43. 44% אחוזים על פייסבוקים, כמעט 3,000 שקל רווח. ובואו נראה מי בעולות ומי ביורדות, אז פייסבוק עולה לנו היום כמעט ב-650 שקל. עם... יש לנו את אפל עם 170 שקל. כן, אפל עולה ב-6.8%, אחוזים, פייסבוק עולה ב-7.5%, אחוז, ומצד שני, שימו לב לדבר מעניין, אלפא בצי, יורדת אחרי הדוחות ב-4.5, בגלל זה אנחנו רואים את התיק ככה עולה אבל מדשדש בסך הכל כמעט, אנחנו עם רווח של כמעט 7% וכמעט 5,000 שקל. בואו נדבר קצת על הדוחות של פייסבוק. אפשר לראות שהמניה מגיבה מאוד מאוד חזק למעלה, בואו נסתכל על הדוחות. אוקיי, okay, אז הצפי להכנסות היה 17.3, וההכנסות בפועל היו 18.7. צפי ברווח למניה 1.4, והרווח למניה בפועל 1.8, אפשר לראות פה ניפוץ של הרווח למניה ושל ההכנסות. הדבר המעניין של פייסבוק, משהו שאין להרבה לה הרבה חברות שעושה אותה מיוחדת, תראי, עכשיו אני מדבר על מספרים, כן? Uh, אני לא רוצה להגיד על מה פייסבוק עושה, עושה לעסקים, חברה uh, מאוד מאוד מעניינת, אבל מה, מה שאני אוהב אצל פייסבוק זה הפרופיט מרג'ין שלה, יש לה uh, שולי רווח מאוד מאוד טובים, יחסית לכל השאר. אוקיי, okay, uh, זה לגבי העניין של פייסבוק וזה לגבי העניין של התיק. בואו נראה איך אנחנו מסכמים את חודש יולי בתיק. נשים את זה פה, חודש יולי, חודש יולי נגמר, אוטוטו אנחנו ב-31, מחר מתחיל לנו חודש חדש. בואו נעשה קצת סיכום, אז מבחינת אחוזים אנחנו ברווח של 2.5 אחוזים בערך ובשקלים, 2,000 שקלים למעלה. כן, המטוטלת נמשכת, שימו לב, חודש, חודש ירוק, חודש אדום, חודש ירוק מאוד, חודש אדום, חודש אדום. קודש ירוק. אוקיי. Okay. זה לגבי העניין הזה. חברים, פייסבוק. עם אה, ניפוץ דוחות ומזנקת. מה עוד אפשר לראות פה? בואו נראה מה עוד אפשר לראות בתיק. בסך הכל אנחנו ביום אדום היום. יום אדום אפשר לראות שה-SNP יורד 0.7. נסדה יורד 0.4, אבל אנחנו עולים עם התיק היום ב-0.3, בערך עם 220 שקלים למעלה. זה, זה אחרי העליות המטורפות פה של פייסבוק ואפל והירידה החזקה של Alpha ב-C. מה עוד אפשר לראות פה מעניין? כל השאר יורדות פה, אני רואה שפפסיקו יורדת, קוקה קולה יורדת, 3M יורדת, וואנגרד יורדת פה, וולט דיסני, בקטנה. זהו. טוב חברים, ככה זה היה סרטון עדכון, קצת על פייסבוק, קצת על תיק 2020. שיהיה לכם אחלה סופש, ונתראה כבר בחודש הבא, חודש מיני, אוגוסט, חודש חדש, מניות חדשות, ונמשיך משם. יאללה חברים, נתראה בסרטון הבא.